שבוע המסחר ביהלומים האמריקאי והבינלאומי, השלישי. אנחנו יושבים כאן עם מר שמואל שניצר, נשיא בורסת היהלומים הישראלית. שמואל, מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה, פנטסטי, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. יש לנו אירוע פנטסטי. באמת פנטסטי, לא מוגזם. איך אתה מתרשם מהאירוע עד עכשיו? בדרך כלל אני לא אדם של סופרלטיבים, אני לא פנטסטי וזה, זה לא בדיוק המילים שאני נוהג להשתמש בהם, אבל הפעם, כשאני מסתכל כאן למטה, או כשאני נמצאתי לפני כשעה בפתיחת האירוע, אני רואה באמת מאות של קניינים מרחבי העולם הגיעו, והם כאן. כן. אם זה אמריקאים, אם זה הודים, אם זה סינים, אם זה הונג קונגים ויפנים, מכל רחבי העולם. אתה רואה עוצמה של קניינים, ומצד שני אתה רואה מאיתנו קרוב ל-400 חברות ישראליות שמופיעות כאן, ומה שמרחיב את הלב שלי, זה לא כמו תערוכות אחרות שאתה צריך לשלם 10,000, 20, 50 אלף דולר בשביל הזכות לקחת חלק, ליטול חלק בתערוכה. כל אדם שווה לשני, אתה לא תקבל בוט יותר גדול או יותר קטן. אף אחד כאן לא צריך להיות משהו מיוחד כדי לקחת חלק בתערוכה. מספיק שאתה חבר בורסה, יש לך זכות להציג, לא עולה לך. זה משמח אותי, אתה יודע, אין כאן את ההבחנות שקיימות בתערוכות אחרות, כן, זה טוב. והווליום באמת שאתה רואה כאן, אני משוכנע שבעזרת השם תהיינה כאן הרבה עסקאות, כי אני רואה את האווירה. האווירה גם הרבה יותר טובה מה שהייתה, נאמר, בשנה האחרונה. בכלל בעסק, לא בגלל משהו שקרה אצלנו, בכלל בעסקי היהלומים, האווירה העולמית יותר חיובית. יש לך איזושהי ציפיות מיוחדות מהאירוע שלנו היום? אני אגיד לך, הציפייה שלי להביא קניינים חדשים לארץ. זו הציפייה העיקרית שלי. כי סך הכל, אני חושב שאנחנו מתנהלים כאן בצורה נכונה. יש מלאי גדול מאוד בארץ של סחורות, אם זה מיוצרות בארץ, אם זה מיוצרות על ידי ישראלים בחוץ לארץ, אם זה מיובאות לארץ. יש כאן מלאי מעניין. העניין הוא להביא את הלקוחות הנכונים לארץ, ואחרי שיוצרים את הקשר הראשוני, יכולים גם לבוא אליהם לחוץ לארץ. זה בסדר, אבל שהקשר ייווצר, זה מה שחשוב לי. להביא מאגר חדש של קניינים לארץ, שיוכל לשרת אותנו לאורך זמן ארוך. זה כל העניין כאן. האם התנאים הכלכליים מאפשרים סביבת מסחר טובה יותר בשוק המלוטש בהשוואה לשנה שעברה? ללא ספק כן. אנחנו רואים בארצות הברית שיפור כלכלי בלי ספק. באירופה עוד יותר בולט השיפור הכלכלי. במזרח שנה שעברה הייתה סבירה פלוס, וגם השנה נשאר הסטטוס קוו הכלכלי. ככה שאם תבחון את העולם כמקשה אחת, השיפור הוא משמעותי. יש הרבה יותר נינוחות כלכלית, ובזמן כזה, מטבע הדברים, הראש יותר פנוי לקנות תכשיטים, לקנות יהלומים. אני הרבה יותר אופטימי על העסק, בעיקר בגלל הסיבה הזו שיש שיפור כלכלי בפן העולמי, ולאו דווקא במקום זה או אחר. הכלכלה העולמית יותר רגועה, יותר נטולת פחדים שליוו אותנו בשנים האחרונות, לכן האופטימיות שלי ביחס לעסקי היהלומים. יש לנו את שבוע גלם, יש לנו את שבוע המלוטש, יש לנו אוקשנים. איזה פעולות אנחנו מתכננים לעולם המסחר ביהלומים, לפי דעתך? תראה, יש דבר שנקרא, תפסת מרובה לא תפסת. לפעמים אתה מכביד באירועים, אתה גם ממאיס את עצמך, גם על החברים וגם על הקניינים. צריך במידתיות גם את העניין הזה לעשות. אני חושב שהעניין של קיום 2 שבועות גלם בשנה, 2 שבועות קנייני מלוטש בשנה, זו המכסה הנכונה. לא צריך להרבות מעבר לזה בבורסה שלנו. אבל מה? ואני אמרתי את זה הרבה פעמים גם בעבר, ואני חוזר ואומר, אני חושב שצריכים לארגן משלחות שלנו מהבורסה לארצות יעד ברחבי העולם. וכאן נוכל להגיע לקניינים שמסיבות שונות ומשונות אינם מגיעים לארץ. לכן אני חושב, דוגמה, יש יפן, ארץ שאני אישית מאוד מקורב אליה. בזמנו, 20% מהייצוא הישראלי היה מיועד ליפן. אתה יודע כמה היום? כמה? 0.5%. לכן, וזו ארץ, אחת הכלכלות המובילות, עדיין השלישית או הרביעית בעולם, כלכלה מאוד מובילה. לא שהפסיקו לקנות יהלומים מיפן, עדיין קונים יהלומים מיפן. לכן צריך לבחון מה קורה אצלנו, ואני יודע מה קורה, זה ניתוח מדי ארוך, לא לרעיון הזה, אבל יש הרבה באי עשייה שלנו בשוק היפני שהוביל למצב הזה. לכן אני אומר, אתמול כבר צריך לשלוח משלחת ליפן, שמורכבת מאנשי עסקים, יהלומנים מובילים כאן, ולשנות תדמית ישראל בשוק היפני, ליצור תשתית שתהיה דומה למה שהיה בשנות ה-70, 80, 90, שהיינו הדומיננטים בשוק היפני.
דוגמה, את זה כדאי לעשות. ביפן זו רק דוגמה אחת, לסין. סין מדינה כזאת גדולה, כל כך מתפתחת. ואנחנו גם מתפתחים בייצוא אליה, אבל כדאי להשקיע, כי זה השוק של היום ומחר בטח. לכן אני אומר, יש דברים שניתן לעשות, בעיקר לדעתי בנישה של שליחת משלחות ישראליות לחו"ל, פחות בתערוכות מקומיות וככה, אני חושב שכאן זה די סובה ב4 תערוכות בתוך הבורסה שלנו. לדעתי זה מספיק, ומעבר לזה כבר נפגע במטרה. כבר לפני התערוכה, וגם הרבה אחרי התערוכה, יצאנו בפרסום בראשות יורם דבש על מרכז ייצור מודרני. כן. אנחנו רואים כבר התרגשות בין חברי הבורסה לנושא. יש לך איזה מסרים לספר לנו על המסר הראשון הוא שגם אני מתרגש, אני אגיד לך את האמת. להקים מרכז ייצור בארץ, מאלף, באמת. זו יוזמה כל כך מבורכת של יורם דבש, ואני מודה לו יום על כך. אני אומר לך, זה דבר חשוב, כי אני מאז ומתמיד האמנתי, מרכז מוביל ללא ייצור משמעותי, אין לו הצדק לקיום, אין הצדקה לקיומו. לכן אנחנו חייבים לזרז את הייצור, להגדיל ולעשות הכל כדי שהייצור בארץ יהיה על רמה הרבה יותר גבוהה ממה שהוא קיים היום. היום להערכתי מתוך 6.5 מיליארד שהצאנו בשנה שעברה, משהו למעלה מ2 מיליארד דולר ייצרו בארץ, לא מספיק. בשלב א' צריך בעוד 2 מיליארד דולר להביא את הרף, לעלות הרף. וכאן המפעל לשירות שאתה מדבר עליו, שאנחנו הולכים לפתוח בארץ, שהוא ישרת 2 מטרות. א', לימוד הדור הצעיר, אנחנו נלמד דור הצעיר בעיקר חרדים, אבל לא רק חרדים. חרדים, חיילים משוחררים ואחרים נכניס למקצוע, בסיוע ממשלתי, שכבר הובטח לנו, זה דבר ראשון. דבר שני, יש הרבה יצרנים קטנים, בינוניים, עם 2 עד 10 פועלים וכך הלאה, קשה להם להחזיק מפעל לשעצמם. כאן נאפשר להם אולי 50% עלות שכר שישלמו במקום אחר, עלות שכר מאוד זולה, אפשרות חינם בשימוש בכל האמצעים הטכנולוגיים שנעמיד לרשותם. זה יעזור המון ליצרנים הקטנים, ככה שאני חושב שהשילוב הזה בין בית הספר שנפתח שם להכשרת דור הצעיר, ובין מתן צ'אנס ליצרנים יותר קטנים לשרוד בכלל במציאות הקשה, אנחנו עושים הרבה כאן למען הענף. למעשה זה יהיה one stop shop ליצרן? הוא מגיע ויוכל לקבל את כל מגוון השירותים שלו? בהחלט, כל מגוון השירותים הטכנולוגיים, המקצועיים, כל מה שהוא יצטרך יהיה שם. כולל גם אפשרות קליטה שפועלים שמסיימים רק את ההכשרה שלהם ויוכלו לקלט במפעל של היצרן. הכל יהיה באמת מקשה של מכוונת כולה למען הייצור, למען תגבור הייצור בארץ. כי אני אומר עוד פעם, זה באמת בנפשנו. אם לא נהיה לנו ייצור משמעותי כאן, חבל על הזמן שכולנו. וזה אפשרי, זה לא בלתי אפשרי. למה אני אומר אפשרי? היית שואל אותי לפני כמה שנים, מה האפשרות תחרות שלנו מול הודו, מול סין וכך הלאה? הייתי קצת סקפטי. היום לא. שכר העבודה אצל המתחרות שלנו מאוד עלה, ואנחנו לעומת זה מייצרים גם את האבנים היותר קטנות, נגיד משלישיות ומעלה, שעושים היום את התעודות האינדיבידואליות, אבן, שכר העבודה כבר לא כך דומיננטי כאן. כולם השכר העבודה באבנים האלה הוא יקר. ובגדולות בטח ששכר העבודה הוא לא הכי דומיננטי, ככה שהיום אנחנו במקום של תחרות בריאה, אין לנו איזה פיגור אחרי האחרים, שכר העבודה לא שונה בדברים שאנחנו מייצרים, הוא די דומה. צריך פשוט להאמין יותר, אנחנו הפסקנו כך להאמין ביכולות הייצור שלנו, צריך לעשות סוויץ' מחשבתי ולהגיד, אנחנו מסוגלים לחזור ולהיות מרכז יצרני מוביל, לא יצרן מסחרי וכך הלאה, יצרני מוביל, ונעשה את זה, ניתן לעשייה, אני בהחלט מאמין אמונה שלמה שזה ניתן לעשות. זו בהחלט יוזמה מבורכת. יוזמה מאוד מבורכת, ואני אומר עוד פעם, מסיר את הכובע בפני יורם דבש וחברי הוועדה עושים עבודה, מבחינת הענף, עבודת קודש. בשורה לחברי הבורסה, להמשך שבוע היהלומים שלנו. אני חושב שחברי הבורסה מסתכלים סביב, רואים את כל ההתעניינות הענקית שהמוצר הישראלי, היהלום הישראלי עדיין מעורר בעולם, זה כבר הרגשה טובה. אנחנו רלוונטיים, אנחנו על המפה, אנחנו מעניינים, אנחנו אטרקטיביים, זו הבשורה מצד אחד. מצד שני, בשורה כללית. 2014, כמו שאני אומר כבר מספר חודשים די רב, מאז שנכנסתי לתפקיד שלי, 2014 נראית הרבה יותר מבטיחה. לא רוצה לפתוח פה לשטן, בזה אני מאמין. אני חושב שבלי לפתוח פה לשטן, אני חושב שהשנה הזאת, עם כל הפרמטרים שהזכרנו, היא שנה יותר חיובית מכל הבחינות. גם לאנשים שלנו, לכל 3,200 חברי הבורסה, אני יכול להגיד, בעזרת השם מצפנו שנה חיובית, יותר טובה. וכמו שאמרתי גם בדבריי בפתיחת השבוע הכננים, אנחנו גם מתקדמים
עם הרשויות, בכל ההסדרים שמעסיקים את כולנו, ככה שאני חושב שתהיה גם בשורה מכיוון הרשויות החיצוניות, גם מכיוון העסק. בואו נהיה אופטימיים, אנחנו הולכים לשנה טובה. יופי, שיהיה לנו שנה טובה וחג שמח. שנה טובה, חג שמח, חג אביב שמח, פסח, כשר ושמח, כל טוב לכולם. תודה רבה על הזמן שלך. תודה רבה לך, חג שמח. חג שמח.